חנוכה, חנוכה, חג יפה כל... שאלה ראשונה, איזה עוד שם יש לחג חנוכה? איזה שם? אז יש שם שקוראים, מי אומרים שהשם של חנוכה זה חג השמן? יש פה כאלה שחושבים שיש עוד שם לחנוכה שזה חג השמן? יש קצת ידיים. חג החורף. יש פה כאלה שחושבים שאולי השם של חנוכה השני זה חג החורף? לא כל כך. ויש עוד שם? חג האורים? אולי זה שם של חנוכה? הרבה יותר ילדים הרימו את היד, ואתם צודקות וצודקים! השם הנוסף של חנוכה זה חג האורים! יפה מאוד! ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, בגילו ושמחה ממלאים את ליבנו, לילה ויום סביבוננו יסוב, סוף גניות נאכל גם לרוב, העירו, היי! הדליקו, היי! נרות חנוכה רבים. ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, בגילו ושמחה ממלאים את...